היי, הסרטון הבא הוא באינטגרציה בחלקים, ואנחנו נראה שיטה שנקראת שיטת ה-DI. בוא נראה את התרגיל, חשב את האינטגרל, ארק טנגנס X, DX. עכשיו אני מזכיר לכם שאם יש לי ארק טנגנס, או יכול להיות ארק סינוס, או יכול להיות LAN של X או AX ועוד B, זה אותו דבר, כפול פולינום, אז אנחנו יכולים לעשות אינטגרציה בחלקים, ואז את השיטה DI, והקבוצה הזאת אנחנו מאפיינים אותה ארק טנגנס כפול פולינום או ארק סינוס או לן, אנחנו קוראים לה קבוצה מספר 2. ועכשיו אני אראה לכם איך פותרים מה הסגנון של הפתירה בקבוצה מספר 2 בעזרת השיטה של השיטה שנקראת DI. הדבר הראשון, שנייה לפני שאני עושה את זה, זה לא בדיוק מה שכתוב פה, כי יש לי ארק טנגנס, אבל איפה הפולינום? טוב, נו, תמיד אפשר לייצר פולינום שהוא 1, הפולינום שהוא הקבוע 1, פשוט להכפיל ב-1. אז זה מה שאנחנו נעשה. הנה, ואז יש לי ארק טנגנס כפול פולינום, והנה זיהיתי את קבוצה מספר 2. אז יאללה, שיטת ה-DI. שיטת ה-DI, דיפרנציאלי ואינטגרלי. דיפרנציאל נגזרת, אינטגרלי לאינטגרל. אז מי אני מכניס בנגזרת, מי אני מכניס, איזה פונקציה אני מכניס באינטגרל. אז בקבוצה מספר 2, מי שאני מכניס בנגזרת, זה את הארק טנגנס, או שוב, מה שמופיע פה לן, או ארק סינוס, במקרה שלנו ארק טנגנס, אז זה מי שאני מכניס, ואני מתחיל לגזור אותו. נגזרת של ארק טנגנס X זה 1 חלקי 1 ועוד X בריבוע, שיופי, נפטרנו מארק טנגנס, קיבלנו פולינום, אמנם מנה, שזה, אנחנו לא אוהבים באינטגרלים, אבל פונקציה רציונלית כזאת, שזה בסדר. אבל אז אני מתחיל להרגיש חוש סכנה, כי בנגזרת הבאה אני כבר מקבל ביטוי, זה היה בסדר, זה החלפתי את הארק טנגנס ברציונלי, זה טוב. הנגזרת הבאה זה נגזרת מנה. לא בא לי נגזרת מנה עכשיו, זה מתחיל לסבך את העניינים. טוב, אז אני הולך לעמודה של האינטגרל, שם בה את הפולינום, ומתחיל לעשות אינטגרל, במקביל. מתי אני עוצר את הנגזרות? כבר הרגשתי לא טוב בנגזרת הבאה, אבל מתי אני עוצר את הנגזרות ואת האינטגרלים שאני עושה בעמודות? אז כשמגיעים לשורה שאנחנו יודעים לעשות לאינטגרל, הנה פה אנחנו לא יודעים, אחרת כבר היינו מתחילים ואומרים מה האינטגרל, כשאנחנו מגיעים לשורה שאנחנו יודעים לעשות את האינטגרל, אנחנו עוצרים. עכשיו, למה אני אומר שאני יודע לעשות פה את האינטגרל? כי אם תכפילו, אמנם הדברים לא מצמצמים כמו שבדרך כלל אנחנו אוהבים, אבל אז אנחנו שמים לב שהנגזרת של המכנה 1 ועוד x בריבוע, זה בערך x שעכשיו במכפלה, שאני אכפיל את השורה הזאת, בערך x שמופיע במונה. נגזרת של זה זה 2x, טוב, עד כדי קבוע זה מה שכתוב במונה, ואז זה פונקציה ונגזרתה, וכן, אני יודע לעשות לזה אינטגרל. אוקיי, אז כשאני יודע לעשות לשורה אינטגרל, אני עוצר. ואז מה הפתרון? אז בוא, אני צריך לשים קודם כל סימנים במקביל לאינטגרלים ונגזרות, פה בעמודה הזאת, מתחיל בפלוס, אחרי זה מינוס, וכן הלאה, כמה שיש לי פה שורות של נגזרות ואינטגרלים, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, פלוס, ככה, כן הלאה, מתחילים בפלוס. ואז הפתרון נראה ככה. אלכסון עם הסימן, זאת אומרת מכפלה x כפול ארק טנגנס x עם הסימן, ואז אלכסונים, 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 עד שמגיעים לשורה, במקרה הזה השורה השנייה כבר, שאני יודע לעשות לה אינטגרל, ואז עושים, כן? זה היה האלכסון הראשי, x כפול, האלכסון הראשון, x כפול ארק טנגנס x עם הסימן, ואז עד שמגיעים לשורה. בשורה שאנחנו מגיעים, ואנחנו יודעים לעשות לאינטגרל, אנחנו עושים אינטגרל, ופה אנחנו מסיימים, אז עם הסימן כמובן, כן? אז סימן, אינטגרל על השורה הזאת. אוקיי? ועוצרים בשורה שאנחנו יודעים לעשות לאינטגרל. אז שוב, אלכסונים, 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 מכפלות עם הסימנים, ואז בשורה שאנחנו יודעים לעשות לאינטגרל, עושים את האינטגרל לשורה הזאת, עם הסימן שכתוב, במקרה אצלנו מינוס. יפה? אז טוב, נו, בואו נעשה רק את האינטגרל, ואז אנחנו מסיימים. אז אמרנו שזה כמעט פונקציה, ועוד x בריבוע ונגזרתה, כי הנגזרת פה צריכה להיות 2x. אז בואו נסדר פה 2 ונכפיל בחוץ בחצי, לא שינינו את התרגיל, ועכשיו זה בדיוק f ו-f tag, ואני מזכיר לכם שהאינטגרל של f tag חלקי f זה ln f. אז בואו נכניס את זה, אז יהיה מינוס חצי, והאינטגרל של מה שכתוב פה זה ln המכנה, אז זה ln של 1 ועוד x בריבוע בערך מוחלט, זה נשאר איתנו, זה לא קשור לאינטגרל, ופה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.